הוא נולד למשפחת קימל עצוב ומיותר. מיד שינה את שמו ליודוקולס ליפשיץ כפעולת הגבול. הוא גדל בכפר שהיה כל כך קטן, שאם הייתה שם חתונה, אז החתן היה גם הקלה. אבי ואמו היו הוריו היחידים, דבר שהשפיע עליו קשות למשך כל ימיהם. הם כמובן ניסו לעודד את בנם המיואש והיו אומרים לו, תתעודד בנינו, המצב יכול להיות הרבה יותר גרוע. אז הוא התעודד, והמצב יותר גרוע. אני הולך הביתה. מול ביתו הצנוע היה צריף דל ורעוע, ובו גור הילדה דלה ורעוע. כל בוקר היא הייתה משחקת ליד ביתה בתופסת, לבדה. ויודוקוליס בדרכו לבית הספר היה מבחין בה ומחייך אליה בפה צוחק. אחי הייתה פונה אליו בחיוך שביר, ובקול רך ועודין אומרת לו, דפדף. קראו לה סילביה במפר. אם קראו לה. אך המזל הזל והאסון מצער תקף את משפחת קימל, אביו של יודוקוליס, שהיה אלוף אסיה בדוק, נפצע קשה לאחר שנפל על דוקיו. בשם השמועה הנוראה חלתה אמו של יודוקוליס במחלה וטרינרית קשה וגדל זנב. יודוקוליס הבין שעליו לשאת את עול המשפחה על כתפיו, הוא לא היסס לרגע, הוא ברח מהבית. הוא נדד ימים ולילות ללא אוכל, ללא מזון וללא כלום, עד שיום אחד הבחין בזקן עומד עליהם הדרך. מה לך זקן כי תבכה ללא מעצורים? הלכו לי הברקסים. ענה לו הזקן בפה עונה, הלכו לי הברקסים. וחוץ מזה יש לי קוץ ברגל. הוציא לו יודוקוליס את הקוץ ושם לו חדש. אז הזקן אמר היי ונעלם. אותו ערב שכב יודוקוליס על אם הדרך והיא נתנה לו, ובעוד קורי שינה וסתם לכלוך עוטפים את פניו, דמותה של סילביה במפר, הילדה הקטנה מהכפר הקטן, אהובת נפשו, צפה ועלתה אל מול עיניו, לבושה במכנסי התעמלות, נעלי פרדיו ותחבושת אלסטי, שערה נושר התרומם ואף לא ברוח, ידיה הושטו לעברו וכמעט נגעו בו, ופתאום, באותו רגע, הרגיש יודוקוליס יד רכה מלטפת את כל גופו. הוא פקח עיניו בפה צוחק, ולצידו מצא את הזקן, והוא מאוד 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 חברותי. פנה אליו הזקן ואמר לו, אם תמשיך ככה, תרחיק לכת לשמנדריק, בני ערך המקולת, ושם תמצא את אושרך. לא עברו 20 שנה, עברו 15. ויודוקוליס ניצב לו מאחורי הדוכן, בעל מכולת, גאה ומאושר. ומדי יום ביומו, ולפעמים גם באמצע השבוע, הייתה באה אליו סילביה במפר, ובקולה העדין אומרת לו, יש לך איזה קוטג' 9%? והולכת לדרכה. 5%? והולכת לדרכה. והקונים הפסיקו לבוא, ואבק כיסה את מדפי החנות, והכבישים וג'וקים מצאו את ביתם בין הלבן והחלב, הלחם והשוקולד,
היין והמצופה. ופני הזוהרים של סילביה במפר לא נראו שוב ולא מילאו את החלל הריק שנותר בליבו של יודוקוליס. רק הזיכרון נשאר. ובלילות חורף קרים יושב לו יודוקוליס עצוב ומתר ושר.